חשבנו על רעיון שמגדיר תפיסה חדשה. אנשים יוצאים מהבתים כדי לבלות. גאוני. חשבנו על גירוי, משהו שיגרום להם לצאת מהשאננות. אז מה שעשינו זה, אספנו כמה פועלי במה, כמה פאבים שהתגייסו לעזור, גם השוטרים ביקשו להשתתף בחגיגה. ואמרנו, נתחיל לנגן מוזיקה ברמקולים, נעשה קצת רעש, ומשהו כבר יקרה. ופתאום משהו קרה, נוצרה תנועה. אנשים יצאו, חלק רק הציצו מהחלון, חלק שמעו על ההתרחשות ברדיו, ועבד. במשך מספר שעות, חיפאים חגגו ברחוב, סתם כי נתנו להם את האפשרות. באותו רגע, נפל האסימון. הבנו שיש לנו סטארט-אפ. אנחנו נייצר אירוע, ואנשים פשוט יבואו.